וההוא בלי חולצה? זה פורנו. לא, אבל הוא לבוש חצי גוף, זה אגו טוטל. האמת אחי, באמת, התחושה פה היא תחושה של משפחה. הוט, הוט מבחינתנו זה משפחה, זה משפחתיות. הם עוזרים למשפחה להתחבר גם. אני, יש לי סיפור, לפני כמה שבועות הייתה לי תקלה, שזה נדיר בהוט. זה כמעט לא קורה. ואני רוצה באמת לספר לך על משפחתיות. אנחנו התקשרנו להוט, היה את כל הוואג'רס הזה, תוציא את התקע, תכניס את התקע, תוציא את הכרטיס, תכניס את הכרטיס, העבירו אותי שישה אנשים, ואז אמרו לי, אל תדאג, הטכנאי בדרך אליך. אחי, אתה יודע מה זה חמישה שבועות בלי טלוויזיה? כמה זה מחבר את המשפחה. אנחנו גילינו, אני ואשתי, שיש לנו עוד ילדה. אפרופו סיפור מרגש, אני רוצה לדבר על אחת החברות שאני ממש אוהב בהוט. עם איזה חברה, חנן, אתה מעביר דירה? הוט מובייל. זאת החברה הכי טובה להובלת דירות. איזה שם. אבל ש... אחי, אבל בוא באמת, אתה יודע, צחקנו, נהננו כן, עכשיו... כן, צחוק בצד. רצינות? רגע של רצינות? אנחנו הכנו סרט תעודי מרגש. תראה את החבר'ה של ערוץ 8 איך מתרגשים. מצמוקקים. ככה הם מתרגשים? איזה התרגשות דוקומנטרית. אז זה סרט מרגש על החיים הקשים של טלנט, שכל רבע שעה מבקשים ממנו לעשות סרט בר מצווה. בואו נראה. שלום לכם. כשאתה כוכב טלוויזיה בקנה מידה שלי, אנשים עוצרים אותך ברחוב ומבקשים שתברך אותם. נשמה, בוא תעשה תמונה, תעשה לי טובה, תמונה אחת לילד. בוא תשאיר לי שיר, בוא תצטלם איתי, בוא כנס לאוטו, נעשה סיבוב, בוא קח את התינוק, תצטלם עם התינוק, אחרי נהם להצטלם תינוקים. חייב שתשאיר לי שיר לבת מצווה של אחיינית שלי, חייב. אבל משהו שמח כזה, לא מבאס. תגידי, מה את יודעת לעשות? הורב חובל כבר נית שלי, סופה כבר שכחה. ככה זה סבבה, יותר שמח מזה? יודה לי, בוא רגע. בוא תגיד שלום לזכורה. ג'קי, מה שלומך? אני נשמה טובה, אתה יודע מי אני? לא? צוותי עליה שלא מאוד אוהבת אותך, והחלום שלה זה שתברך אותה. בהמון בריאות, תמשיך איתי יפה כמו שאת. ג'קי, זו ברכה לאות. אז נגיד לאות? כן. אוקיי. לכל ה-4,000 מדענים של אות, להגיד? מה, אני צריך לברך את כולם? את נשמה, ואתה נשמה, ואת נשמה, ואתה נשמה, ואת נשמה. אז אתה יודע מה, אני אברך פעם אחת ותצלום לכולם, עזוב אותך. למה הוט? חבר'ה, אנחנו בישראל, למה לא לקרוא להם חם? טוב, חבר'ה, די, חליק עם הצחוקים. חשוב שתהיה ברכה רצינית. שלום, גברתי. את הזמן? טכנאי חם? רגע, איפה זה ישודר? זה אירוע של קבוצת הוט? כולם יהיו שם? רגע, ומי יענה לטלפון? עוד תשאיר אתכם, כן, במה אפשר לעזור? שלום, קוראים לי נוח, אני רוצה בבקשה להתחבר לחם. יש לי רעיון, אולי פשוט נלך על סטטיסטיקות מעניינות כאלה? ידעת שבהוט נולדו השנה 474 תינוקות השנה? הידעתם שבהוט מובייל התחתנו השנה 32 זוגות? גם אני עברתי להוט מובייל, שזה בעצם חם נייד. שזה בעצם מנגל? מה יותר אישי מזה? עוד מעט תבקש שאני אברך את שמעון פרץ מהשירות הטכני. היום יום הולדת לאורלי עברה. תגידו מזל טוב גם לזהבה נקרסו וסיוון שפיצר. יש לך שם יותר קל לשפיצר ו... שנייה, אמרתם את האום הרדו ותגיד לזהו. אולי מליאת שמונה. אולי שמונה. יש גם את אמירה גוזנייב ואריאל סיסו. תומר פירו ולימור אלפסי. כולם מנגל. תודה, מנגל. זפי, תוציא את הכבל מהממיר. המקרר הפסיק? לא, זה הממיר גברת, זה לא המקרר. לא המיקרו גם, כפרה עלייך. הממיר. נשמה, בוא נתקתק את זה, נו. לא שעתיים כמו לצאת מהאווירודי של הוט. לשיר משהו? בלי הוטמן אני לא שר שום דבר. אם הוא לא רוצה, אז אני אשיר.
אל תגידי יס, כן רק תגידי הוט, יש לך עוד זמן לשנות. אדוני, תקשיב לי, אתה כבר מתקשר 10 פעמים, תקשיב. טריפל זה לא שם של סדרה. אני יודע, אני הבנתי. ואימא שלך. מי הוא אלן דלון? כן? לא, כי גם זה יפה. מי הוא? אלן דלדון? אדוני, אני מצטער לשמוע על התקלה, אבל החלטנו לפנים משורת הדין, לפנק אותך, סרט חינם, רמבו 2. אוקיי. מה דעתך על טרזן? טרזן? טוב, די, אני לא יכול להיות פה יותר, נו, תמצאו לי מחליף כבר. שאני אדאג למחליף? תגידו לי, אתם לא מתביישים? את מי אני אמצא עכשיו? עוד שלום, דבר גיא, שירותכם. גיא, הם פשוט באירוע באשדוד, אז אנחנו פה עכשיו. מה הבעיה? הבנתי, אז אני מעביר אותך שנייה למחלקה של הטכנאים. עם שאלות מעביר חוטים דרך מרפסת. יש לך כרטיס כזה כמו מנוי של הבריכה בתוך המג'יק? תוציא אותו, תכבה את האור, פתח את הברז, יש מים? כבר עד שבזה יכול... רגע, מה עם ברכה? בכל עובדי הוראות באשר אתם. רצינו לברך אתכם. כי אתם הכי טובים שיש. יש לכם שנה מדהימה, תמשיכו ותהיו אות. רגע, איך אומרים עוד באנגלית? וואט? כולכם עובדים במקום שיוצר קסמים, שמעניק חיוך למיליוני אנשים. מגיעה לכם תודה ענקית. וברכם! אבל מה, אני ברכה מרגשת כזאת? אז תשימו מוזיקה מרגשת. הייתי כעיוורת לאור היום. לא, באמא שלך. אחרי הכל אנחנו רק הפנים שלכם. אבל אתם הגב שלנו. אני יודע כמה זה חשוב שיש גם. שלומי, זה לא הבורר, זה גולסטאר. אני יודע כמה זה חשוב שיהיה לך גב חזק.